כלומר, סמסטר הבא אנחנו מדברים פחות, מתרגילים יותר. חד וחלק. הסמסטר הראשון הוא ככה, בכדי שתתקלמו. אוקיי? התקלמתם קצת, פחות או יותר, אנחנו עכשיו קצת נעביר הילוך. לא הילוך חמישי, הילוך שני שלישי. צריכו להתרגל לזה. חשמל ממש מתרגלים הרבה. עכשיו בוא נראה. זה משנה, אתה משנה, אז עזוב. עכשיו, אני לקחתי את התרגיל הזה בעמוד, עמוד 44ב, לקחנו וקודם כל פישטנו מאוד את המעגל. היה שם אמפרמטר ווולטמטר, זרקנו אותם לפח, אמרנו שהאמפרמטר מודד את I, והמתח, הוולטמטר, מודד בעצם את המתח כאן. אוקיי? והתחלנו לחפור בנתונים וגילינו את ה-N ואת ה-M, כאילו מספר הענפים, מספר תאים בענף, ובהתאם לזה כבר פתרנו, מצאנו שזה 40, זה 2 וזה 6. מסתדר? כן, מסתדר. 40 חלקי 8 שווה 5 אמפר. הסעיף א', מספר התאים ענינו. עכשיו, סעיף ג', התנגדות נגד העומס וזרם העומס, גם זה עשינו, הצלנו 6 אום ו-5 אמפר. הדרך, הפתרון נמצא אצלכם. סעיף ג' וד', סעיף ב'. סעיף ג', עוצמת הזרם והמתח של כל תא. מה זה כל תא? שימו לב. עד עכשיו, אנחנו לקחנו את ה... את הסוללות, איחדנו אותה לסוללה אחת. עכשיו בסעיף ג' הוא אומר, אדוני, תעשה עכשיו זום. לקח את הסוללה הגדולה, היא מורכבת מהרבה הרבה הרבה תאים, נכון? קח את זה. ממה זה מורכב? כמה ענפים אמרנו שיש לנו? כמה ענפים? רגע, אל תעתיקו עדיין. תקשיבו רגע להסבר. לא להיות פוקים. אם אני אעשה כאילו זום על הסוללה ה-E-Equal, הרי יוצא ממנה זרם של I. כמה I הזה שווה? 5 אמפר. עכשיו שימו לב, יש לנו 5 ענפים. 5 ענפים זהים לחלוטין. תגידו חבר'ה, כמה זרם כל ענף נותן? 1 אמפר, 5 חלקי 5. ואם זה יהיו 10 ענפים, כמה כל אחד נותן? חצי. זה לא, כאילו, לא מסובך. פה בשאלה הוא עשה לנו ג'סטה. 5 ענפים, 5 אמפר. הוא פעם נתן שאלה שזה היה 4 אמפר, 5 ענפים. אז כמה יוצא? עושים 4 חלקי 5. או, יצא שבר, אוי ואבוי, זה לא יכול להיות. קרה, יכול לצאת שבע, לא ביג דיל. אוקיי, יכול לצאת מספר לא שלם, לא להיבהל מזה. אז יוצא, בואו נסמן את זה בתור I total, כן? I total, שבכל אחד מהם יש I1 נקרא לזה, אוקיי? פה יש לנו עוד עשר, כמה יצא לנו תאים בכל ענף? עשר? לא, יש פה עשר, כן? זה כפול 10, כפול 10. מה זה תאים? כפול 10. כפול 10. תאים זה נגדים כאילו, לא? נגדים, לא הבנתי. תאים זה מקום מתח. מקום מתח. זה אי ואר קטן. אני צריך עכשיו לסרטט 10 כאלה, אין לי כוח. עשיתי כאילו זה ו3 נקודות. עכשיו. אתה לא צריך את הסרטוט. כן, כן, אתה לא צריך את הסרטוט. הסרטוט זה בשבילכם. בגלל זה אני עצרתי אז, כי היה מאוחר. בשביל לעשות את הסרטוט הזה. פעם אחת שנבין. אוקיי? אתם תצאו, סבלנות. הוא ביקש זרם אחד. ביקש עוצמת זרם ומתח של כל תא. אז אני אעשה עוד פעם זום. הוא לא מבקש רק ענף. לא, לתאים. עושה עוד פעם זום. יש לי 200 מגה, אני חושב 700 מטר. כל תא
יש בו זרם של I1, 1 אמפר, אני אכתוב את החישוב פה, I1 פשוט שווה I total, אם אפשר לתת איזה נוסחה, איזה נוסחה של היגיון, חלקי M, בוא נשבור את הראש, 5 חלקי 5 שווה 1 אמפר, ו-E כמה שווה? 4, נכון? 40. E, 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 4, ו-R קטן כמה שווה? 1. 1 אום. מה שהוא ביקש, זרם בתא. טוב, זרם בתא זה קל מאוד. ואני צריך גם, זה מתח על התא. מתח על התא זה לא 4 וולט. צריך לעשות מחלק מתח? מתח לא. מתח על התא זה מפה לפה. בוא צריך לבקש U כאן, נסמן את זה. ו-U שווה-U. למה את צריך לקרוא לזה U? שזה לא היו שסימנתי שם. אוקיי, שלא יהיה לנו בלאגן. אוקיי? נו חבר'ה, יודעים לחשב או לא יודעים לחשב? כן. איך עושים? אבי, אבי, אבי. אי מינס, אה, כפול אי. זה שווה רק בגלל שזה סוללה, נכון? זרם? כן. יש לך סימטריה. אתה עובד רק כשענפים זהים. אם זה לא יהיה זהים, צריכים משפט מילמן. זה סוללה, אבל סוללה דפוקה. נכון. סוללה דפוקה. אז יוצא... שיהיו סל, וזה מה שהוא מבקש, זה תוצאה של טיול. E פחות I1 כפול R, 4 פחות 1 כפול 3, כפול 1, סליחה, אני כותב את התשובה. שלושה. זה שכאילו של הענף או של של ה... לא. של תא. זה של תא, אתה רואה, עשיתי זום. רק אחד, זה מה שהוא ביקש בסעיף. זה של כל תא? כן. על כל סוללה. כתוב על הסוללה דורסל שלי 4 וולט, זה E. אבל כשאתה מחבר אותה למעגל, דבר מודד את המתח עליה, אתה רואה? בגלל הפרזיט יש 3. כל ענף שלו זה סוללה? אי אפשר לעשות 1 כפול 1 ואז אתה... אתה ארבת ענף כפול הזרם ואז אתה... ל-4 וולט פחות ה-1? זה מה שעשיתי. לא הבנתי, כל ענף כזה... אתה עושה את זה בשתי שורות, הבריאות שיהיה לך. אתה חושב כאילו את המתח על ארכה, אתה אומר אחרי זה אומר... כן? מותר. אבי. בסדר. אתה מתח כמיזה, מה קרה לך? כל ענף כזה זה סוללה? מה זה קריש? כל ענף כזה... כל ענף כזה זה 10 סוללות מחוברות בדור. לא מדבר איתך. מה הוא אמר לעשות? לא, רגע, אז מה זה אתה? מה לעשות? אתה יכול לעשות? תתקו את זה. הנה, זה אתה. משהו מאוד. כמו שאני עשיתי, פחות יותר, נעשו כאילו סרטוט, נעשו קצת יותר קטן, אני הגזמתי. זה הזום. כל הסוללות זה? זה מה שהוא ביקש. שהוא רוצה לצאת את זה. רגע, נו. הסעיף עצמו לא קשה. ההבנת הנקרא שלכם, לצערי הרב, לוקה בחסר. אז אנשים פשוט לא מבינים מה הוא רוצה מהחיים שלהם. אנשים היו מחשבים פה, אולי אחד אמפר, וזהו, ונעצרים. זה לא נכון. בגלל זה הקפדתי לעשות פה את הפירוט. האיכות של... זה לא שאתה קונה סוללה שיש בה נגד שמשתילים לך אותו. ההתנגדות נובעת מעצם החומר עצמו, מעצם האיכות של הרכבת הסוללה. ככל שהסוללה יותר קטנה, זה אומר לך שהסוללה יותר איכותית. כי זה מתקרב יותר למקום מתח אידיאלי. זה כאילו פרמטר אחד. פרמטר שני זה הגודל של הקיבול שלה. זה מה שכתוב לך, 1800 מיליאמפר שעה. זה הגודל של הקיבול. היצרן יכול לתת לך רק שני נתונים. גודל של ה-E ואת הגודל של ה-Q. ה-R הוא לא ייתן לך. כי ה-R זה לא משהו שנשאר קבוע. זה משהו שכאילו משתנה עם הזמן. זה כמו אתה מתבגר, מה לעשות? לא נשאר אותו דבר. זה נתון לך. זה לדעת לקרוא.
מתי שאתם מעתיקים אני קורא את סעיף ד' מבקשים את נצילות המערכת. נצילות המערכת אני צריך לחזור למעגל המקורי, נעשה אנטי זום. חזרתי לכאן, כן? טלטל אותנו קצת. איך חושבים נצילות? יורי, רק חסר לך פה השרשם. הצרכן. של המעגל המקורי. איתה. פשטות, אני איתה. לא מי איתה ככה. נצילות? לא. אז מה רוצה שאני אעשה? איתה הפוכה. תתה. תאו. קודם כל, אתה תקנה דפים למדפסת, אחרי זה נעבר. לא, אחרי, אין דפים, אין לי הכל פגנתי. עוד יותר גרוע, הוא מוסיף חטא על פשע. ברבור. מה זה תקנה? זה על חשבון משלמי המיסים. מה אני אגיד לכם לבוא להביא חומר כדי להנדין אותו ואז להכניס אותו? לא יודע, מה אבי, הפסקה. אני לא עובדת בכלל. המצילות, המצילות זה פשוט דבר מיידי. כל אישור הזה. חזרו. אהובים אותי, ראיתם? גם אתה מועד. יותר נגולים מסכימים. אני מכיר אליהם אוהב. תדירים מחום הכל. ומי שאוכל את הנגולים האלה, יהיה לו רעיונות בתורת החשמל. אני בא, אני עושה נקודה, אני חושב שזה סימן שאלה. הוא יהיה בדת. למאדרים. לא, בגלל, אני אוסיף לו את הסימן הזה, אני רגע אשים נקודה. כמה כאלה צריך לעשות? 10? 200. מה סרטת את העשר? חמש, אתה מבין. חמישה, אתה לא יודע לספור. חמש בריבוע, שמונה. חבר'ה, סעיף ד', מזל שאני פה. סעיף ד', בשביל לחשב נצילות צריך הספק של הנגד, של העומס, חלקי ההספק הכללי. הספק של העומס יש לי הכל. זה I total בריבוע כפול RL, זה ההספק שלו. רגע. ולמטה זה הספק הכולל, הספק הכולל זה הספק של... שלו. יש זרם, יש מתח, אם I total כפול E equal. זה אתם צריכים לדעת. רגע, ההספק, אתה לא מחשב כבר אותה? של הצרכן? לא, מה חיים? יש לי את הסך הכל! זה ההספק הכולל. לא, VRN, זה לא הולך עם הריקול? כן, יש פה שני ילדים במשפחה. זה לוקח, וגם זה לוקח. ממי לוקחים? מזה. הבנתי, אבל אתה עושה 6 ועוד 2? לא! למה לא? היא רק על ה-RN, הוא אומר, VRN. אפשר לעשות הספק של זה, חלקי ההספק של שניהם ביחד. זה אותו דבר. ואני לא יודע ששני ילדים זה ביחד. לא נכון. מה זה מצילות? יש שני ילדים, הוא קיבל כסף מאבא, הוא קיבל כסף מאבא. No. רוצים לדעת, הוא רוצה לדעת כמה ניצלתי את אבא שלי יחסית לאח השני שלי. Ah. מה אתה עושה? אתה תקבל נצילות תמיד 100% אתה, לפי השיטה שלך. Okay. אלוהים, אם שני הנגדים לוקחים ביחד את הכסף שהם קיבלו, יצא שמה שהאבא נתן, 100% יש להם. Yeah. זה לא נצילות בכלל, זה דביליות. אז אנחנו לא מתייחסים לערך קטן. לא, לא יש לי דחס אליו. 5 בריבוע כפול 6. חמש כפול 40. כפול 100, כמה זה יוצא? 75. 75% זה נצילות נחמדה מאוד. זה נחמד? זה חביב. כן. כנראה שבאלקטרוניקה אתה תרצה להגיע לנצילות כאלה ואתה תהיה רחוק רחוק. יש מגבר קלאס A, מגבר הספק. מה שנקרא RMS כאילו? משתמשים בו, לא. לא, אני יודע, אבל אתה... כשנגיע לזה אני אסביר, סבור. הסברת לנו פעם את זה. יש מגבר קלאס A, שהאיכות שלו היא טובה, נצילות שלו על הפנים. במקרה הטוב, שהוא לא מכנים לו תגיע אליו, נצילות של 25%. זאת אומרת שזה...